מחלוקת של קורח, די זהב זה העגל. אז נתן להם שם ברמז, אבל זה שמוכיח תמיד צריך שהוא בעצמו יהיה מקיים מצוות, שלא יהיה חס ושלום, הוא בעל עבירה, כמו שהגמרא אומרת, שאין מי שיודע להוכיח. למה? שאם יוכיח, יגידו לו, הוא יגיד להם תול קשה מבין שיניך, ישיב לו תול קורה מבין עיניך, מה אתה בא להוכיח אותי על דבר כזה, על עבירה קלה? אתמול ראיתי אותך, עשית דבר יותר חמור. אז זה שמוכיח צריך שיהיה אדם שלם. לכן אמר, אלה המצוות והחוקים אשר ציבה משה את בני ישראל, כלומר משה רבנו עליו השלום, היה שלם בכל המצוות, בכל החוקים. הקדוש ברוך הוא וכבודו ועצמו דיבר אליו פה אל פה, דיבור ודיבור. ואז בא משה רבנו, אם כן אלה המצוות, עכשיו אלה הדברים. אבל הגמרא במסכת בבא בתרא, שמה אמר רב יהודה אמריו, רובם בגזל, רוב העולם נכשלים בעוון גזל. עוון גזל, עוון מאוד קשה. קשה מאוד שאדם ינצל ממנו. שרק אחד היה ופרסמו, פרסמו הגמרא, רבי פנחס בן יאיר. פנחס בן יאיר בימיו לא נהנה מאחרים כהוא זה. ולמה? גמרא בחולין אומרת, פחד מגזל. אפילו מאביו, מיום שעמד על דעתו מגיל שבע, לא נהנה משל אביו כלום. הכל היה נהנה משל עצמו. כשהגמרא מספרת שפעם אחת בדרך היה הולך לפדיון שבויים, רבי פנחס בן יאיר. בדרך עבר ליד ביתו של רבנו הקדוש, הוא רבי יהודה הנשיא. הוא, רבי פנחס בן יאיר, היה תושב הצפון, אחרי צפת, שם היה גר. ובדרך הגיע ליד ציפורי, יותר למטה, כיוון יותר המרכז, צפון מרכז מה שנקרא. שמע רבנו הקדוש, רבי פנחס בן יאיר בדרך. יצא לקראתו, ביקש ממנו שיבוא אליו. והתחנן אליו, שיכנס לו הביתה. אז אם יכנס לו הביתה, צריך להכין לו איזה סעודה, קבלת פנים. פנחס בן יאיר לא הסכים. אז רבנו הקדוש שמה אומר לו, למה אתה לא רוצה? אתה, אני יודע שאתה לא רוצה ליהנות מאחרים, מימיך לא נהנית, ולמה? יש אדם, אתה מפחד שיש אדם שיש לו ואין הוא רוצה. יש בני אדם שיש להם לאכול, אבל הוא לא כל כך אוהב להכניס אנשים אצלו הביתה. או לתת לאחרים ליהנות מנכסיו, קשה לו לתת. אז יש חשש גזל. זה לא כמו שיש כאלה אומר, אני אקח ממנו יש מצווה לעשות צדקה, מה מצווה, אתה מפקיע לו את הרכוש, הוא לא רוצה, לא רוצה. אמר שלמה המלך, אל תלחם את לחם רע עין. אדם שהוא לא מסכים, אין לה, אל תאכל אצלו. אז רבנו הקדוש אומר לו, יש לו ואין לו רוצה. יש אדם רוצה, אבל אין לו. שכן רוצה לגרום לאחרים הנאה, אבל אין לו. אז אתה לא רוצה לאכול אצלו, למה? הוא ייקח בעל כורחו, ייקח על חשבון הילדים, על חשבון האישה, ייתן לך. ויש יש לו ואין לו רוצה, יש רוצה ואין לו, יש לא רוצה ואין לו. אני יש לי ואני רוצה, אתה מכיר אותי. אז בבקשה ממך, כנס אליי, לא רצה. פציר בו, אז כמעט רבי פנחס בן יאיר הסכים. אלא מה, בא להיכנס, כבר אומרת, זה היה מהכניסה האחורית, מהחצר, שם היו לו פרדות לרבנו הקדוש, הרי היה לו גם צבא וחיילים, כי הוא היה נשיא, השולח לעשות כל מיני פעולות, אז יש לו שומרים, והפרדות האלה גזרו עליהם שלא לגדל אותם בארץ ישראל. למה? כי פרדה, הגמרא אומרת, זה לא כל פרדה שיש היום. זה פרדה אורגינלית שנולדת מסוס וחמור, והיא לא יולדת לעולם. עקרה. זו הפרדה הזאת, גזרו שאסור לגדל אותה. למה? כשהיא משתגעת, נותנת בעיטה למישהו, המכה הזו לא מתרפא לעולם עד שימות. אז הוא ראה את הפרדות, אמר לסתים מזוין בביתו של זה, ואני נכנס אצלו, מה זה? והגמרא אומרת שכמה שהתחיל להתווכח איתו רבנו הקדוש, אני אפקיר אותם, אמר לו מפש תזקה, אתה תגרום נזק לאחרים, אני אהרוג אותם, אמר לו זה בל תשחית, אני אעקור להם את הפרסות מהרגליים, אמר לו זה צער בעלי חיים. קיצור,
כל הצעה שהציע רבנו הקדוש, רבי פנחס בן העיר, הייתה לו תשובה על זה. גלה התורה ביניי הוא, ודי, לא, ואז בחר רבנו הקדוש, שלא זכה להכניס את רבי פנחס בן העיר אצלו. ככה מפרשים שם אומרים, שבשמיים שמרו על רבי פנחס בן העיר, הוא היה לו הנהגה משלו, שלא ליהנות מאחרים. כמו שמואל הנביא, גמרא אומרת, הוא רוצה ליהנות, יענה כאלישע. אלישע הלך לביתה של השונמית, שמה לו שמה מיטה ושולחן, כיסא ונורא. מי שרוצה לא ליהנות, אל יענה כשמואל הרמתי. יש שתי שיטות של חכמים, יש חכם, מוכן ללכת לכל מקום, נהנה בכל מקום. יש חכם, לא, לא רוצה לאכול משל אחרים, כאו זה, יש לו הנהגה משלו. זה היה הנהגה של רבי פנחס בן העיר. ולמה? שלא ליפול בעוון גזל. עוון גזל הוא קשה מאוד. אז אומר, רובם בגזל, רוב העולם נכשלים בגזל. ומיעוטם בעריות. עוון של עריות, השם הצילנו. זה הגמרא אומרת, ממון ונשים, זה נפשו של האדם מחמדתן. יש יצר הרע קשה. וכולם בלשון הרע. שואל הגמרא, כולם של כאן עתך, מה, חס ושלום? אין צדיקים בישראל, אין אנשים שעושים תענית דיבור, אין אנשים שתקנים, אתה אומר כולם חוטאים בלשון הרע, שיבה הגמרא, כולם באבק לשון הרע. לא לשון הרע גמור, אלא אבק לשון הרע. כמו שאמרו פעם היה אשתו של רבי יום טוב הלר, רבי יום טוב הלר היה בעל תוספות יום טוב, שהוא כתב את כל הפירוש של המשניות. הוא היה בפראג, תלמידו של המהר"ל. הגאון גדול, והייתה לו אישה שהייתה תלמידת חכם בפני עצמה, בקיאה בכל ההלכות. איזה הלכה שהיית רוצה לדעת, היא הייתה יודעת לפסוק. שהרב לא היה בבית, או שהיה עסוק בשיעורים וכדומה, באים לפעמים תלמידי חכמים לשאול שאלה, שואלת מה אתם רוצים, לא אומרת להם הרב נמצא, לא נמצא. אומרים לה את השאלה, נכנסת, עונה להם את התשובה, תפקחים איתה, מוציאה להם ספרים, אומרת להם, הנה רמב״ם ככה אמר, ריף ככה אמר, בגמרא כך כתוב, הייתה יודעת. והיא הייתה מלווה כספים, עושה חסד, גמילות חסד, קופה של גמילות חסדים. אז היו באים אנשים, הייתה מבקשת שיתנו משכון מול ההלוואה שהיא נתנה, תביא משכון. תביא איזה חפץ, שעון, תכשיט, איזה כלי. כל דבר שיהיה בגד ששווה ערך לסכום ההלוואה, כשתחזיר את ההלוואה שתזכור, תן לך את החפץ חזרה. אז היו מביאים לה הרבה כלים, פמוטים, תכשיטים, אני יודע מה, כל מיני כלים נעים, כערות, מגשים, כסף, זהב, מוזהבים, מוכספים, והיא פעם בשבוע, כל מוצאי שבת, מוציאה את הכלים, מנקה אותם שלא יהיה אבק עליהם, ומחזירה אותם לארון, אחד אחרי השני, ממיינת את כל הכלים. היו יושבים שם תלמידי חכמים, שהייתה לפעמים מנגחת אותם בהלכה, וזה קשה, אישה יכולה לנצח גבר, זה האגו שלהם היה נפגע. אז פעם אחת ישבו שם כמה חכמים, והיא הייתה מוציאה והייתה מנגבת את האבק. אז אחד אומר לשני, היא מנקה את האבק ריבית. זה יש לה, היא לוקחת ריבית על ההלוואות, סתם תוצץ עליה, לא חס ושלום, מסכנה לה, אתה לוקחת כלום, צור, אפילו דמי שירות לא לקחה. אבק ריבית, היא שמעה, אמרה לו, זה אבק לשון הרע, זה לא אבק ריבית, זה הייתה ככה, הייתה חכמה. אז אחרי שנפטר בעלה, בא, היה שמע, חכם צבי, רצה לקחת אותה לאישה, שלח לה, והיה לו איזה איש בקהילה, לא הוא בשבילו, אז האיש בקהילה שקראו לו גם יום טוב. יום טוב, לא מה מאיפה יצא השם. מי שהיה נולד בחג, היו קוראים לו יום טוב. נולד בשבת, שבתאי. על שם הזה. נולד בתשעה באב, מנחם. נולד בפורים, מרדכי. וכן זה הדרך. לפי הזה, בחנוכה מתתיהו. אז כל אחד לפי העניין שלו. אז זה היה יום טוב, אז זה עשיר גדול. אמר, אני אקח את האישה הזאת, תלמידת חכם, אני אזכה. אמרה לו, אני לא מסכימה לקחת אותך. אמרה, למה אכפת לך? לא בשביל כלום, רק שאני שמי יקרא, שמך יקרא עליי. יגידו, אני בעלה של הרבנית. אמרה לו, לא רוצה אותך. אמרה לה, מה יש? אני קוראים לי יום טוב. בעליך ראשון קראו לו יום טוב. אני יום טוב. יום טוב ראשון, יום טוב שני. אמרה, לא יום טוב שני לגבי יום טוב ראשון, כחול שביעו רבנן.
זה נקרא חול. היא פעם אחת שאלה את בעלה, אמרה לו, היה בעלי היקר, איך זה? אני אישה חכמה, נכון? אמר לה, ודאי, גדולה בתורה, אמת, פוסקת נכון? נכון. בחנתי אותך לאורך ולרוחב, את מדייקת מאוד. אמר לה, תגיד לי, איך זה יכול להיות? אני הלכתי לבית הכנסת היום בבוקר, להתפלל, היה שם איזה עגלון אחד, לא יודע קרוא, לא יודע כתוב, לא יודע כלום, אומר בקושי פסוק שמע ישראל, רק פסוק אחד, עם שש טעויות, בכל מילה טעות. והאיש הזה, בא מבאר בכל תשחר, עומד זה ילד לידו, והוא אומר אחריו מילה במילה. מחזיר נשמות לפגרים מתים, פוקח עברים, אני יודע מה, הנה הגיע, אמר שלא עשני אישה. איך העגלון הזה יגיד עליי שלא עשני אישה? הלא אני אלמד אותו את כל ההלכות שבעולם, והוא לא יודע כלום בין מינו לשמאלו. אמר לה, תדאגי גברתי, זה אומר שלא עשני אישה, הוא מתכוון על אשתו. אני אומר שלא עשני אישה, אני מתכוון עלייך. זה כל אחד מול האישה שלו, לפי המעלה שלו. אז היא הייתה אישה חכמה. אחרי אמר, אלה אבק ראשי תיבות, אלה הדברים, אבק לשון הרע. בא משה רבנו להזהיר את ישראל, הרי אנחנו נמצאים בימים כאלה, ימים של צער, ימים של האבל על חורבן בית המקדש. בית שני מפני מחרב, שהיה בו שנאת חינם. אז היו מדברים אחד על השני. אז גם אם לא לשון הרע גמור, יש דבר שנקרא אבק לשון הרע. מה אומר כגון מי? אומר לו חברו, יש לך אש לתת לי, אני רוצה להדליק נר. אומר לו, אין לי אש. אבל איך פה אצל השכן יש לו אש, למה הם כל הזמן צולים בשר? שמה הוספת את התוספת שהם כל הזמן צולים בשר? זה נקרא אבק לשון הרע. אחר אמר, אלה הדברים. שיזהר האדם שלא יבוא. אז אלה, אמרה הגמרא, למה אמר אלה? לשון עלייה. עלייה זה החלק האחורי של הכבש. הוא טעים מאוד, אבל הוא מלא שם חלב. צריך לנקר אותו. זו זהירות גדולה. זה איסור דאורייתא. שאוכל חלב חייב כרת. כל חלב ודם לא תאכלו. לאו מהתורה וגם חייב כרת. העלייה הזו היא טעימה מאוד. ושמים, קוראים לזה בערבית ליה. ליה הזאת, שמים אותה בתוך החמין, יוצא חמין משובח. היום שמים את זה בשורר, לוקחים הודו, הודו לשם כי טוב, מדבקים עליו איזה עלייה של כבש, ונהיה שורר מיינו. אז העלייה הזאת היא רכה, אבל קשה, בסוף יש לה גיד, זה הזנב, החלק של הזנב קשה. משה רבנו אמר דברים רכים, אבל שיש בתוכם דברים קשים. כלומר, אדם צריך לדעת שהוא בא לתת מוסר, להגיד אותם בדברים נעימים, ובתוך זה להכניס איזה דבר קשה, כדי שהאדם יקבל וישמע את הדברים. לכן אמר להם משה, אל כל ישראל. מה זה אל כל ישראל? שואל המדרש, אפשר. אדם אחד לדבר אל כל ישראל, מלמד ששכינה הייתה מדברת מתוך גרונו. כשרבנו שהיה מדבר עם ישראל, היה קורא להם, יש לי איזה דבר שהקדוש ברוך הוא רוצה לומר. מיד היו מתכנסים כולם, איך שומעים אותו כולם? עכשיו כל אחד נמצא עסוק בעניינים שלו. במדבר, איפה היו יושבים? היו יושבים שם במחנה של ישראל. כמה היה מחנה ישראל? 12 מיל. 12 קילומטר. משה רבנו מדבר כאן, וקולו נשמע מעבר ל-12 קילומטר. היום אפילו רמקול, הגברה, אין דבר כזה. ככה היה משה. אז אל כל ישראל. ועוד למה אמר אלה הדברים? מתחיל כך כל הספר, אלה הדברים, דבר משה, כל ישראל. וזה כל הספר. יש פה דבר פלא, ראיתי ונובחי כותב. חפש בכל חומש דברים, יש פסוק אחד שהוא נפוץ מאוד בכל התורה. הפסוק הכי נפוץ, תשאל כל ילד, יגיד לך, וידבר אדוני אל משה למור. זה הפסוק הכי מצוי. בכל חומש דברים לא מופיע אפילו פעם אחת. אין, בכל חומש דברים אין וידבר השם למשה למור. שלא יבוא מישהו ויאמר חס ושלום, חס ושלום. משה רבנו מדעתו הוציא איזה דבר, הרי היה לא כתוב פה בכל החומש. פתח בית חנן, עקב, כי תצא, כי תבוא, ניצבים בילך, שופטים, שוטרים, איפה שאתה רוצה, אין לדבר השם משה למור. חס ושלום, ואיזה טיפס יאמר, שמשה רבנו משלו אמר, מדעתו אמר,
בא הפסוק הראשון ואמר, אלה הדברים, כל החומה שאתה רואה כאן, מכאן, עד סוף וזאת הברכה לעיני כל ישראל, הכל דיבר משה אל כל ישראל, זה אחרי שהקדוש ברוך הוא דיבר אליו. ויהי ב-40 שנה, ב-11 חודש, דיבר משה, ככל אשר ציווה אדוני אותו עליהם, התורה מעידה, שכל המילים שכתוב פה בחומש דברים, אפילו עוד אחת, לא אמר משה מדעתו. מי שאומר שחס ושלום, כל התורה כולה, היא מפי השם, חוץ ממילה אחת או עוד אחת, שמשה רבנו אמר מדעתו, לא קם בתחיית המתים. כך כותב הרמב״ם, ואין צריך זהירות גדולה. אחרי אמר, אלה הדברים אשר דיבר משה. עוד אמר אל כל ישראל שקולו היה נשמע מסוף המחנה של ישראל, מתחילת המחנה ועד סופו. במדבר ובערבה דיבר דברים עריבים שכולם היו אוהבים לשמוע, היו נהנים לשמוע אותו. מה זה מול סוף? בא לרמוז שאמר להם את זה סמוך למיטתו. למה? מה אומרת אם אדם רוצה להוכיח את בניו? או רב רוצה להוכיח את תלמידיו, לא יוכיח אותם סתם כך, כלל אחר כך יכעסו עליו, ויפגעו, לא יבואו אליו, או לא ישמעו לו, יברחו ממנו. מה יעשה? מתי יוכיח? סמוך למיטתו. לפני שהוא נפטר, יודע שזה כבר ימים האחרונים של חייו, אז יוכיח אותם. כך עשה משה רבנו. מתי דיבר עם ישראל? באחד לחודש, זה חודש שבט, הוא נפטר בשבעה באדר. 37 יום לפני פטירתו, אמר את כל חומש דברים. כל יום היה מלמד אותם איזה פרשה אחת, איזה הלכות. עד שסיים, הגיע לבזות הברכה, זה ביום שבעה באדר עצמו. האזינו בזות הברכה, זה יום האחרון. אז לכן אמר מוד סוף, סמוך לפטירה, סמוך לסוף. הוא אמר, ואין פרן ובין תופל. או, יש ימים שהם מתאימים, כגון, מה זה פרן? אמרנו זה שהלכו מדבר פרן לראות את ארץ ישראל, והמרגלים עשו מה שעשו, חזרו, כמו השנה זה יוצא ביום שבת זו, 8 לחודש אב, אז חזרו ודיברו, הוציאו דיבת הארץ רעה. באותו לילה בכו העם כולם בכי של חינם, ואז נגזר לנו בכי לדורות. אמר להם הקדוש ברוך הוא, אתם בכיתם בחייה של חינם, הם יבכו בחייה לדורות. זה יום תשעה באב. יום תשעה באב יום קשה מאוד. לכן צריך להיזהר, לא ללכת ביום הזה לטיולים, שאנשים הולכים, זה נוסע לפה, זה נוסע לשם. שכאלה הולכים לבית העלמין, שואלים, הולכת בית העלמין? היה מנהג כזה, יש מנהג כזה, אבל הם בזמנם היו חכמים. מה הם עושים בבית העלמין? לוקח איתו ספר קינות או מגילת איכה. הרי תהילים אסור לקרוא ביום תשעה באב. גם אדם שיש לו מחולק תהילים כל השבוע, ביום תשעה באב אין תהילים, ביום תשעה באב אין מעמדות, ביום תשעה באב אין חוק לישראל, אסור אפילו פתח אליהו, אסור לומר. אז אלה שאומרים פתח אליהו לפני מנחה, רוצה לומר ביום תשעה באב אין. וכל שיתירו לנו את סדר התפילה עצמו, אפילו למנצח, פתאום הקטורת, רק זה נהפך להיות חלק מתיקוני התפילה, אנחנו אומרים אותם. היום תשעה באב זה יום קשה מאוד, אומר הזוהר הקדוש, בלם תשעה באב כל שנה, בלם תשעה באב בחצות, בכי ומספד ברקיע, כל הרקעים בוכים. הקדוש ברוך הוא יושב לארץ ובוכה, ואומר מתי יגאל את ישראל, החל ממנו עולה וקולה נשמע ב-390 רקעים כמניין שמיים. משיח צדקנו צועק, ומתעורר את זמן הגאולה. אפילו האבנים של בית המקדש בוכים והם מלאים מים. יש רבי בנימין מתודלה כותב, הוא אומר, אני הייתי ברומא בוותיקן, שם עם מחשמה מזכרם מתחת האולמות שלהם, יש להם שם מנהרות תת קרקעיות, עיר שלמה מתחת כל רומא, שם אתה הולך ימים ולילות. אומר רבי בימים מתודלה, הלכתי 3 ימים ולא גמרתי, לא הלכתי אפס קצהו מה שיש שם. כל האוצרות של בית המקדש, שלקח איתו טיטוס הרשע, לקח איתו הפרוכת, לקח איתו מזרקי כסף, מזרקי זהב, לקח איתו את המנורה, לקח איתו כל מיני בגדי כהונה בלי סוף. אפילו החושן והאבנים של החושן שהיה לובש אהרון הכהן, הכל שם, הכל גנוס שם.
והוא כותב שזה בעת השם, לא רוצה הקדוש ברוך הוא שזה יתגלה עד יום שיבוא הגואל. הוא אומר, יש שם עמודים של בית המקדש. והלכתי שם בליל תשעה באב, וראיתי אותם כולם מלאים מים, ושאלתי, אומר, ואמרו לי הנוצרים שם הממונים, שכל שנה בליל תשעה באב, העמודים האלה מורידים מים, שהם בוכים על חורבן את המקדש. אז ככה זה הדמעות שיורדות אפילו מהאבנים. אז על אחת כמה וכמה אנחנו בני האדם, שבגללנו את המקדש נחרב. אבונות שלנו, כך כותב הרמב״ם, כל דור שלא נבנה את המקדש בימיו, כאילו נחרב בימיו. אז זה יום שאדם בא מתעייף צום ואומר קשה, ושבת ברצפה ולבוש נעליים. אתה יודע שכל הצרות של כל מה שיש לנו לכלל ולפרט, זה תוצאה של חורבן בית המקדש. אם היה לנו היום בית מקדש, לא היינו במצב הזה בכלל. יצר הרע לא יכול לשלוט עלינו. תראו מה כותב רב אליהו האיתמרי עליו השלום בספרו שבט מוסר. כותב רב אליהו האיתמרי. לחתי שם. כותב כמה אדם צריך לחזור בתשובה, כמה אדם צריך לתקן וכמה צריך לחשוב מה הוא עושה בעוונות שלו. שהרי אם נעשה תשובה מיד נגאל, ובגאולה הזאת תלוי כל החולים שיש בעולם. ראית אנשים חולים? כל החולים השונים שיש בעולם כולם מחכים מתי יבוא משיח כדי שיתרפאו. מביא פסוקים שכשיבוא המשיח כל חולה יתרפא. כמה עיוורים יש בעולם, כמה פסחים, כמה גדמים, כמה חרשים, כולם יתרפאו ביום שיבוא משיח. כמה עקרות יש בעולם שהן בוכות וצועקות כל יום מתי הקדוש ברוך הוא יפקוד אותם, אומר ביום שיבוא משיח ייפקדו כל העקרות. אחר כמה עניים יש בישראל שסובלים צרות ואיסורים, שיבוא המשיח ינצלו ויגאלו. כמה אסורים בכלא יש, כמה רשעים יש שלא יכולים לחזור בתשובה, שיבוא המשיח די יצר רע יסתלק מהם. אם יערערו תשובה לפני כן יישארו בחיים, אם לא יאבדו. זאת אומרת כולם מחכים למי? מחכים לי ולך ולנו, אנחנו אשמים. שאו כל יום שלא עושים תשובה אז מעכבים את הגאולה. יוצא בינתיים כמה אנשים נהרגים, כמה תאונות, כמה דברים מוזרים מבהילים קורים בעולם, השם יצילנו, כל מיני גזרות קשות ורעות. כל זה תוצאות של החטאים של הימים האלה. אז הימים הזה אומר, בין פרן ובין תופל. בין פרן זה מדבר פרן שדיברו דיבת הארץ רעה. ובין תופל זה 17 בתמוז, זה שעשו את העגל. אז בין, בשלושה שבועות האלה השטן מקטרג. שלושה שבועות האלה יש לו כוח, יש לו עוצמה. ולבן וחצרות ודי זהב זה העגל שבגללו. כך אמר בעבר הירדן, בארץ מואב. בעבר הירדן ראיתי ביור נפלא, רבי אברהם פלאצ'י, בנו של רבי חיים פלאצ'י, כותב, מצאתי באיזה ספר שביאר מה זה עבר הירדן, תעבור אותיות ירדן. תעבור אחריהם. אחרי יוד יבוא חף. ירדן יוד רש דלת נון. אחרי יוד יבוא חף, אחרי רש יבוא שין, אחרי דלת היי, אחרי נון יבוא סמך. אז בעבר הירדן, אבל ירדן נון, הוא אומר זה נון סופית, תעשה נון רגילה, יהיה אותיות שכינה. בעבר הירדן בארץ מואב זה השכינה הקדושה, שבגלל שהשכינה נמצאת בגלות, בגלל זה יש לנו את כל הצרות האלה. משה רבנו איך זכה לכל התורה, איך זכה שקולו היה נשמם 12 מיל, שהשכינה הייתה מדברת מתוך גרונו. לכן אמר בעבר ירדן בארץ מואב, הוי משה בארץ התורה הזאת למור. איך זכה משה רבנו. עוד אמר בעבר ירדן, שאדם הולך להיפטר מהעולם, אם הוא זכה ולמד תורה, השכינה באה לקבל את פניו. בארץ מואב באים אליו אביו ואמו, רבותיו, משפחתו, כל החכמים שלימדו אותו תורה, שלמד את התורה שלהם, כולם יוצאים לקראתו לקבל את פניו. ושזוהר הקדוש, תראה פרשת ויקהב, כותב 30 יום לפני שאדם נפטר מכריזים בגן עדן, פנו מקום לפלוני בן פלוני שהוא יגיע לכאן. הוא לא יודע מכלום, הוא בריא, הולך ובא, והצדיקים כולם שמחים ומקשטים את הגן עדן
ומכינים לו איזה כיסא יפה, ואומרים אשרנו שזכינו שפלוני בא אלינו, יוסיף לנו אורה, יוסיף לנו שמחה. וכנגד זה גם אם רשע מת, כל אחד שמת מודיעים שם ברקיע. רשע מת, כולם צועקים וואי וואי, בכל גינם צועק. והרשעים אומרים לא מספיק לנו האש השורפת שיש לנו, איזה חום נורא. עכשיו יבוא גם זה עלינו, גם כן יגבירו את התנורים, יפעילו את השיחים, יעשו ככה, יעשו ככה, אוי ואבוי לנו. הצועקים וואי וואי. אז כשבא צדיק כולם שמחים, כשבא רשע כולם בוכים. זאת אומרת, בעבר הירדן בארץ מואב, ועוד אומר מה יהיה שם, במדבר, בערבה, אדם יראה שהעולם הזה זה שממה, מה שווה, מה שבונה, מה שעושה, הכל צריך אחר כך מחדש. בערבה, מה זה בערבה? בערוב ימיו, פחות שרואה שהזקן שלו מתחיל להיות לבן, צריך לחזור בתשובה, יש לו שערות לבנות בראש, צריך להתחיל לעשות תשובה, בערבה, מור סוף. בן פרן ובן תופל, אומר אבן עזרא, בן פרן רואה שהעסקים שלו פרים ורבים, הבורסה עולה, הדולר מתחיל להתאושש, לנסוק, רואה מתחילים העסקים לפרוח, ברוך השם, יש ניצנים של התאוששות במשק. אתם זוכרים את ההוא, שר האוצר עם הקרחת, היה אומר, המשק מתחיל לצמוח, יש צמיחה. הקרחת שלו אפילו לא התחילה לצמוח. יש צמיחה במשק. אז הוא אומר, בן פרן, בן אם רואה שהעסקים שלו מתחילים לפרוט ולהצמיח, ובן תופל שנופלים העסקים, אתה תעזוב, תשליך על השם, תתפלל לקדוש ברוך הוא, ולבן, מה זה לבן? יוחד תאכם כשנים, כשרג ילבינו, יעדינו כתולע, כצמר יהיו, תעשה תשובה. בחצרות, מה זה חצרות? תבוא לחלל בית הכנסת, תבוא לבית המדרש, בחצרות אלוהינו יפריחו. ודין זהב, תאמר לזהב, די, מספיק מה שיש לי, אם יש לו מעט, יהיה בעיניו כאילו יש לו הרבה. אחר כך 11 יום חורב דרך הר שעיר, אומר גם חילה, זה 11 סמני הכתובת. זה סגולה לבטל מקטרגים מעל האדם, רבנו ארי, עליו השלום, כותב, שאין כמו אמירת הכתובת לבטל מקטרגים מעל האדם. כמו שכתב רבי שמעון בר יוחאי, וזוהר תרומה, הם היו יודעים הבריאות מעלת הכתובת, היו לוקחים כל אות ואות ועושים לה כתר מזהב ושמים על הראש. ויאמר השם אל משה, קח לך סמים, היה אומר את זה מילה במילה, אות ואות. עליו השלום, הנודע ביהודה אומר, למה בכתובת אנחנו אומרים, אתה הוא השם אלוקנו, שהכתירו אבותינו לפניך. למה בקורבן התמיד אנחנו לא אומרים בבוקר, אתה הוא השם אלוקנו שהקריבו אבותינו לפניך את קורבן התמיד. אתה הוא שהקריבו לפניך קורבן אשם, קורבן שלמים. רק בקטורת מה קרה אתה הוא, אלא אומר קטורת צריך זהירות גדולה, לומר אותה בשלמותה, בלחיסרון. שלמה אנחנו עכשיו בעבונות אין לנו קטורת, אז במקום זה נשלמה פרים שפתנו. במקום כתורת, אנחנו אומרים את הכתורת. והכתורת כתוב שם, אם חיסר אחת מכל סממניה, חייב איתה ברמינן. הרי אם חיסר. עכשיו אם חס ושלום יקרא את הכתורת וידלג מילה אחת, זה כאילו חיסר סממניה. אז נהיה יותר חמור. לכן מה אומר בהתחלה? ריבונו של עולם, אל תרחם עליי. אני בא לקרוא את הכתורת, זה אתה הוא שאמרת לנו לקרוא, ואני בשר ודם. יכול להיות שבשגגה אני אדלג איזה אות או מילה, אני מבקש ממך מחילה מראש. אתה הוא השם אלוקנו, שיקטירו. אז זה הסיבה, זה אמר ואחד עשר יום כנגד הכתורת. דרך הר שעיר, מה זה הר שעיר? זה שעיר לעזאזל שנותן. איפה שעיר לעזאזל אומר הזוהר? אין לנו כעת שעיר לעזאזל. עכשיו שעיר כל יום צריך לתת לו שעיר, שעיר עיזים. זה הוידוי שאומרים בתפילה. שלפעמים אנשים בית הכנסת שמחים שאין וידוי, אלא היה ראו את הכובע של המוהל או את הצל של הטלית שלו של הסנדק של אבי הבן או זה חתן, נדמה להם כחתן, ראו את השמש והוא כחתן יוצא מחופתו. הייתי פעם באיזה שטיבלך, תאמה למה לא אומר? אומר יש חתן. איפה החתן? אין חתן. אז אחד אומר לי הנה השמש נכנסה פה, ברור כחתן יוצא מחופתו השמש, אומרת הגמרא נמשלה לחתן. אז הוא מחפש, אומר אדרבה, אתה אומר וידוי,
אז השטן לוקח את הווידוי ושמח, זה הארוחה שלו והוא בורח. זה השעיר לעזאזל, הוא עוזב אותך והתפילה שלך עולה. אז תקנה שהתפילה תעלה, לומר וידוי. בלילה לפני שהולך לישון, לא ישכח, יאמר וידוי, והר יכנס לישון. אז נשמתו יכולה לעלות לרקיע, לא יפרעו לה, לא יחלום חלומות רעים, בטלים מעליו כל גזרות קשות ורעות, מבשרים אותו בשרות טובות. כמה מעלות גדולות יש, תראו איזה סגולות חכמים נתנו לנו. אנחנו לא תמיד שמים לב. זה אמר דרך הר סעיר עד קדש ברנע, עד שמגיע לאן שמגיע. כך אמר בעבר הירדן בארץ משה, בארץ מואב, הועיל משה, שהמדרש אומר, הרוצה לדעת, פינחס הוא אליהו מן התורה, הסתכל באלה הדברים. מאיפה ראיה שפינחס הוא אליהו באלה הדברים? מה הקשר? איפה באלה הדברים? אמרו זה הועיל משה, מה זה הועיל משה באר את התורה הזאת? משה רבנו היה כבד שפתיים. היה קולו נשמע, כן, אבל לא כולם היו מבינים מה משה רבנו אומר. היה לו תלמידו, זה פנחס. פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן. אז הוא היה הנכד של אהרון הכהן, יושב לידו, ומתרגם לישראל מה אמר כעת משה רבנו. לכן זכה שהוא אליהו. אליהו הוא הדובר של משה רבנו. לעתיד לבוא, שיבוא משה רבנו בגאולה העתידה, הרי יש חקירה ידועה. מה נעשה כאשר יבוא משה רבנו? האם, איזה תפילה נתפלל? מה, יקומו המתים? אחרי שיקומו המתים, איזה סידור תפילה נתפלל? כל הסידורים האלה לגניזה ישר. אמר יגיד נאמן אתה לחיות מתים, ברוך אתה השם לחיי המתים. אחרי זה כל אישה שתקום, יש אישה שהתחתנה עם שלוש בעלים, יש ארבע בעלים. התגרשה מזה, התחתנה עם זה, לאיזה מהם תחזור? זו שאלה, כל הראשונים גם שאלו את זה. אפילו הזוהר מדבר על זה. הוא אומר, אנחנו לא נתעסק בזה, כשבתחיית המתים יבוא משה רבנו, הוא יגיד כל מי שייך למי, מי שייכת למי. הוא יחליט. משה רבנו ייתן לנו סידור תפילה, כעת יהיה תפילה למשה, הוא חבר לנו סידור תפילה. מה נגיד? שובר אוהבים ומכניע מינים, זדים, יש ויכוחים כל הזמן. אין מינים ואין זדים, נשמיד את כולם, לא נשאר אף אחד. אז איך נגיד? תשקום את ירושלים, איך הנה הקדוש ברוך הוא ירד, ומוריד לנו את ירושלים מן השמיים, כולם באש, ושמתיך חתקות שמשותייך ושעריך לאבני אקדח. אז מה נגיד? בונה ירושלים על מה? ואני אבנה את ירושלים. רצה השם אלוקים בעמך ישראל לפלטם שיהיה. כל העמידה רובה, לא מובנת, איך נאמר? החולים יתרפו, די, נגיד רפאנו, יבוא משה רבנו, והוא יש לו כבר סידור תפילה מוכן. הוא מיד יגיד לנו מה להגיד, מה לומר. ואז, אבל משה רבנו יקום כדי שנזהה אותו כבד פה, מגמגם. ואותיות של השפתיים, בום, אף, בית, וב, מן, פה, לא יכול לצים מהפה. בנק הפועלים בטח הוא לא יכול להגיד. אז איך יהיה? מה יהיה? אומר יש את אליהו. אחר כך יתרפא. ככה רבי אברהם אזולאי כותב, שאלה ששאל רבי אליעזר הגדול את הקדוש ברוך הוא, לפני מותו שאל 10 שאלות. אחת השאלות, המתים כשיקומו, איך יקומו? כמו שנפטרו, או בגוף חדש. השיב לו הקדוש ברוך הוא, המתים יקומו כמו שנפטרו, כדי שיזהו אותם הקרובים שלהם, זאת אומרת מי שהיה לו עליכם קטוע רגל או סתום עין או נכה באיזה עבר, יקום כמו שהיה נכה, ואחרי זה כדי שיזהו אותו ואחר כך יתרפא. אז משה רבנו בהתחלה כשיקום יבוא אלינו, עדיין הוא כבד פה וכבד לשון, אז מי ידבר בשמו שנבין אותו? אליהו הנביא. זה אומר, הועיל משה, הועיל אותיות אליהו, משה באר את התורה הזאת, הוא יבאר לנו את התורה. זה שאמר המדרש, רוצה לדע, פנחס הוא אליהו, הסתכל באלה הדברים. בפרשת אלה הדברים, שם יש לנו הרמז של משה רבנו עליו השלום. עוד זה אומר, זה שאמר, אם יראה איש באנשים האלה, הרי שם במעשה של המרגלים, נשבע הקדוש ברוך הוא.
אם יראה איש באנשים האלה, אם יראה איש סופי תיבות משה, שעתיד משה רבנו להביא איתו את כל מתי מדבר, לכן הוא קבור איתם, הוא קבור בחוץ. כתוב ויתן, ככה הנביא ישעיה אומר, פרק שלום, מדבר על משה רבנו. והוא מחולל מפשענו, מדוכא מעוונותינו, בחבורתו נרפא לנו. והוא חטא רבים נשא. ויתן את רשעים קברו. מה זה ויתן רשעים קברו? זה דור המדבר. דור המדבר הירושעים, שהוציאו דיבת הארץ רעה, ודיברו על ארץ ישראל, והכעיסו את הקדוש ברוך הוא. והקדוש ברוך הוא נשבע, שאף אחד מהם לא ייכנס לארץ ישראל, חוץ מכלב ונפונה ויהושע בן נון. השאר כולם נקברו שם, מסכנים. ומי בסוף נשאר איתם? משה רבנו. למה נשאר איתם? כך אומר המדרש, הוא מובא גם בזוהר, כיוון שהוא יביא אותם איתו. הרי יש מחלוקת בגמרא בסנהדרין, אם דור המדבר עתידים לחזור או לא עתידים לחזור. וישליכם אל ארץ אחרת כיום הזה. כך כתב בפרשת ניצבים. אומרת הגמרא, מה היום? הלך, לא יחזור. עכשיו הלך היום הזה, נגמר. יחזור, איך יחזור? יבוא יום אחר. כך אלה הולכים ולא חוזרים. זה דרש רבי עקיבא. אבל הגמרא חלקה עליו. אמרה שבקי רבי עקיבא לחסידותי. רבי עקיבא חסיד, בדרך כלל מתנהג בחסידות. איך אמר ככה על דור המדבר? אלה העתידים כן לחזור. וזה הטעם שמשה רבנו קבור איתם, שהוא יביא אותם איתו. כמו שהוא יבוא, למה? מה הקשר? יש לנו כלל, כל רב שבא לגן עדן, מביא את התלמידים שלו איתו. לא יכול לבוא לבדו. בוא לבדו לגן עדן, מה יעשה שם? ישתעמם, הוא צריך ישיבה שלו. אותו שיעור שהוא היה נותן פה, נותן שם. אז שמה, יבוא בלי התלמידים, וגרשו אותו החוצה. אפילו הרי מקלט, אם היה גולה, קראנו שבת שעברה, אם היה גולה אחד שרצח נפש להרי מקלט, והרב שלו היה מלמד אותו תורה, עכשיו אין לו רב, שולחים את הרב להרי מקלט ללמד אותו שם התורה. אז אין דבר כזה, אי אפשר לנתק אדם ללימוד תורה. אז משה רבנו יבוא, מה הוא יעשה? נכון, אנחנו נקיים כולנו תלמידיו של משה, אבל לא מפיו למדנו, כל אחד למד מהרב שלו, מאותו דור. יביא איתו את כל אותו דור שהיו איתו, אבל יתקן אותם. די, מספיק, כמה סבלו? סבלו מספיק, נקברו בחוץ לארץ, עתידים לחזור. זה אומר שיחזרו. כך אמר אבו לכם, אנשים חכמים ונבונים בשבטיכם. מה זה אבו לכם אנשים חכמים ונבונים? למה אמר חכמים ונבונים? הוא פרעות, רק כשיוסף הצדיק פותר לו את החלום, מה הוא אומר לו? אחרי אמור לך אלוהים כל זאת, אין נבון וחכם כמוך. מה אמר? נבון, אחר כך חכם. ואילו פה אומר, חכמים ונבונים. למה הפוך? יש טעם לדבר. נבוא וראים מה ההבדל בין אומות העולם לבין ישראל. גוי לא יכול להיות חכם. הוא יכול להיות נבון. מה הפירוש? כל החוכמה, הגמרא כבר אמרה, חוכמה בגויים תאמן, תורה בגויים אל תאמן. הגוי יכול להיות איש מקצוע מעולה באיזה נושא מסוים, אבל הוא מרובע, הוא יודע, יש לו כללים וחוקים. מה קורה כשאין את אותו בורג, או כשאותו שבב לא נמצא? אין לו פתרון. צריך להחליף כל המכונה. כשאתם יש חלקי חילוף של מכונות, אומר לך לא שווה, תקנה חדש. את הכל מחליפים. אז לפעמים בן אדם גם יש לו איזה חלק, תקנה חדש גם כן, מה עשה לו? אז זה הגוי, למה? הגוי מאיפה באה לו החוכמה? הוא אין לו חוכמה משלו. הוא לומד איזה מדע מסוים. הוא משתלם באותו מדע, אז הוא החכים באותו מדע. מי עשה אותו חכם? אותו מדע. הגולם עשה אותו חכם. נגיד, הוא לומד איך מרכיבים מכונית. אז הוא לומד את זה, הנדסת מכונות, והוא למד את כל ההנדסה, אחרי שהוא גמר, נותנים לו דיפלומה. אז על מה הדיפלומה? לא שהוא חכם. שהוא למד את כל הספר הזה של החוקים של אותה מכונה. בוא נגיד, הוא למד רפואה 7 שנים, 10 שנים, עשה את הסטאז', גמר, אז השתלם בכל, עשה כל מה שצריך, נותנים לו תעודה. התעודה היא על אותה חוכמה שהוא למד, ממנה הוא חכם. לא שהוא חכם מעצמו. אז זה נקרא נבון. מה פירוש נבון? שספג ידיעות
יש לו אוצר של חוכמות, ואחרי שיש לו את הנבון הוא נקרא חכם. איך קיבל תואר דוקטור, איך קיבל תואר פרופסור, אחרי שלמד איזה כמות מסוימת של לימוד. אבל אצלנו בתורה זה לא כך. אצלנו בתורה אדם שיש לו יראת שמיים, הוא מפלל לקדוש ברוך הוא, אתה חונן לאדם דעת, למד אנוש בינה. מה כותב שם אחר כך? וחונן ומיתך חוכמה בינה. קודם חוכמה, אחרי זה בינה. אז יש לו חוכמה, יש לו את התורה, אחר כך הוא מוליד עוד הלכות. תראה מי שלומד תורה, פעמים אפילו תלמיד, ישב למד אצל הרב, והנה התלמיד מחכים את הרב. התלמיד מביא לרב עוד ביור, הוא מקשה לו עוד קושיה, מוסיף עוד איזה ביור. לא שזה בשאר המקצועות, אין דבר כזה. המורה הוא מלמד את התלמיד, והוא אומר לו מה קורה במקרה כזה, אבל בתורה הקדושה, לפעמים אדם קטן מדליק את הגדול. הגמרא אומר, איפה ראינו? נר קטן מדליק אבוקה גדולה. עכשיו אני רוצה להדליק אבוקה, לפיד, אני לא יכול להדליק אותו. אני צריך להדליק קודם גפרור, והגפרור מדליק נר, והנר מדליק איזה אבוקה, והאבוקה הזאת תלך תדליק מדורה גדולה. קטן מחכים את הגדול. ככה זה בתורה הקדושה. לכן אמר, רבו לכם אנשים חכמים ונבונים. קודם חכמים, אחרי זה נבונים. אבל אצל הגויים הכל הפוך. קודם הוא נבון, הוא לומד איזה לימוד מסוים, אחרי שלמדת לימוד, נהיה חכם. אותו דבר המאירי כותב, למה התורה היא כל כך חשובה, ואדם צריך להיזהר, לא לאבד רגע אחד מחייו, ולא יום אחד מלימוד תורתו. שכן כתוב, אם תעזבני יום, יומיים מהעזבקה. אז הוא אומר, המאירי, אין התורה כמו שאר החוכמות. שאר החוכמות לדוגמה, אדם צריך ללמוד רפואה. צריך ללמוד 10 שנים רפואה. הוא למד 5 שנים, השתלם 50% מהחומר. 7 שנים, 70%. 9 שנים, 90%. 10 שנים השלים, 100. אבל בתורה נגיד שאדם יהיה תלמיד חכם, נגיד שצריך ללמוד 10 שנים. ב5 שנים הראשונות הוא לומד בקושי 5%. זה חצי מהזמן, אבל זה 5%. למד 7 שנים, בקושי 20-30%. בשנה האחרונה, אז הוא לומד את כל רוב החוכמה. למה? אז אחרי שיש לו אוצר ידיעות, הוא למד עוד משניות, ועוד תלמוד, ועוד שולחן ערוך, ועוד חוכמה, ועוד ועוד ועוד, אז לקראת הסוף, אז הוא משלים את הלימוד. אבל לא שתגיד הוא למד חצי מהזמן, תגיד שהוא למד 50%, לא, אפילו גרגירים קטנים, כי זה עדיין יסודות ללימוד. מתי הוא משתלם בלימוד? בשנה האחרונה. אז זה ההבדל בין התורה הקדושה לבין שאר החוכמות. תורה הקדושה, למה הגמרא אומרת, זקני תלמידי חכמים, ככל שמזקינים, דעתה מתווספת עליהם. הולך ונהיה יותר, יין משובח. אז הוא, אדרבה, כל אוצר הידיעות שהיה לו, עם הידיעה החדשה שהוא קיבל, כי אין בית מדרש ולא חידוש, כל יום לומד, מוצא עוד משהו. עכשיו, ישבן בא אדם אומר, לא ראיתי דבר כזה אף פעם, לא ראית, היום תראה, יש פתגם ביידיש, תעישנהר, תשמע אכבר, היית עוד יום אחד, קיבלת עוד חדשות, אין כל בית מדרש, כל שיעור, אנחנו לומדים עוד דבר חדש. ואמר דוד המלך, מכל מלמדי השכלתי. רבי עקיבא אמר, אפילו אדם חוץ מכם גוסס, לא יעזוב את התורה. ברגע האחרון לחייו הוא לומד עוד דבר. כי האדם משאירים אותו בחיים פה, שכל הזמן הוא לומד. כל הזמן הוא יודע עוד. לכן אמר, שאנשים חכמים ונבונים. אחרי זה אומר משה רבנו, אדוני אלוהיכם ירבה אתכם, הנכם היום ככוכבי השמיים לרוב. מיד אחרי זה אומר, נוסיף עליכם ככם 1,000 פעמים, ברך אתכם כאשר דיבר לכם. מה זה שני הפסוקים האלה? ראשי במקום אומר, משה רבנו ברך אותם את ישראל כמו כוכבים שבשמיים. שאלו אותו, מה רק כוכבי השמיים, זה הכל ולא יותר? ועוד, מה זה כוכבי השמיים? כוכבים יש בלי סוף. אלפים ורבבות. הרי כמה זה היו ישראל אז? 60 ריבו. 600,000. מה משה רבנו אומר להם ככוכבי השמיים? אומר להם רק
כוכבים, עליהם היו 60 ריבו. אלא, אומר הגאון החידה, ידוע, יש פסוק בחומש, אנחנו קוראים את זה ההפטרה של במדבר, בהושע. והיה מספר בני ישראל כחול הים, אשר לא יימד ולא יספר מרוב. שואלת הגמרא, מה זה לא יימד ולא יספר? החול, אי אפשר לספור אותו. אתה יכול לספור אותו, כמה גרגירי החול, לא תגמור. כל החיים תספור ולא תגמור. מה זה לא יימד ולא יספר? יימד, מדידה. נגיד, אני רוצה למלות פחים של חול. 10 פחים. פעם היו מוכרים בפחים. היית הולך, עושה שיפוץ בבית, או בונה איזה קיר, הולך, קונה בלוקים, קונה חול, קונה מלט, קונה זה, אומר, תן לי 10 פחים, 10 זה, יימד. מה זה לא יימד ולא בעוד? זה לא כפל לשון, לא יימד, לא יספר. אומרת הגמרא, כאן שישראל עושים רצונו של מקום, כאן שאין עושים רצונו של מקום. שעושים רצונו של מקום, אז לא יימד ולא יספר. אין לזה סוף. שלא עושים רצונו של מקום, אז יש להם מספר, ככוכבי השמיים. כוכבים, אנחנו לא יודעים לספור אותם, אבל יש להם מספר. איפה ראינו שיש מספר? פסוק בפירוש אומר, מונה מספר לכוכבים. מה אומרת שהקסר פעם התווכח עם רבי יהושע? אמר לו, מה זה מונה מספר לכוכבים לכולם שמות יקרא? אני יש לי מצפה כוכבים ברומא, ששם המדענים מסתכלים ורואים איזה כוכב כזה, איזה כוכב כזה, והם יודעים אותם. אמר לו, אתה יודע את הכוכבים? אמר לו, כן. אמר לו, בוא, לקח גיגית ושם שם חול, ושם שם אגוזים. אמר לו, תגיד לי כמה אגוזים יש, תחיל לספור, תחיל לספור, מה עשה? גלגל את הגיגית, סיבב אותה, אבל לא יודע, לא יכול לספור, תעצור. אומר, מה תעצור? הגיגית מסתובבת, תספור. אמר לו, אז מה התשובה? אמר, כדור הארץ מסתובב. אתה לא תוכל אף פעם לספור את הכוכבים. למה? יש גלקסיות שהן מקיפות את כדור הארץ, שהן מופיעות. אחת מופיעה כל חצי שעה. שנייה מופיעה פעם ביום. שלישית פעם ב10 ימים. רביעית פעם בשנה. יש אחת ל1,000 שנה. וכמה כאלה יש, אתה לא יודע, רק הקדוש ברוך הוא יודע. אז הוא מונה מספר לכוכבים, לכולם שמות יקרא, אז יש להם, אבל יש להם מידה. ואתה אומר, אין מידה לישראל, אלא כשעושים רצונו של מקום, אין מידה. אז מה, השתננו? עכשיו נגיד, אנחנו נהיה פה 1,000 איש, כן ירבו, יושבים לומדים. אלא עושים רצונו של מקום, לא יודעים את המספר שלהם. יודעים את המספר. עכשיו בן אדם נמכור כרטיסים, יודע כמה אנשים, כמה אנשים הגיעו אליו, עשה חתונה לבן שלו, באו 1,000 איש, 1,000 כיסאות, 1,000 מנות. מה? אלא כשעושים רצונו של מקום, אחד, כך אומר גאון חידה, שקול כנגד מיליון איש. ויש אחד שקול כנגד 10. ויש אחד שקול כנגד 1,000. אז את המידה של כל אחד אני לא יודע. מספור אתה יכול לספור. עכשיו אגב לעצמך אני רוצה לעשות מניין. יבוא תלמיד חכם הכי גדול, גדול הדור. ויבוא עוד רב איתו ועוד חכם ועוד חכם. חסר לנו 10 למניין. עומדים בחוץ, יבוא איזה מישהו, סתם אדם מן השורה, שצרף למניין. אז הוא נהיה כמו התשעה האלה? לא. זה כל אחד מדרגה אחרת. זה מידה אחרת. מידה פירושו ערך שאיכותי, של כל אחד באיכות שלו. בכמות זה כל אחד אחד, נחשב כאחד. אבל במספר, בחשיבות, זה אחרת. אותו הדבר הכוכבים. זה שאמר להם ככוכבי השמיים לרוב. הכוכבים, יש כוכב קרוב לכדור הארץ, יש רחוק. יש שהוא שליש מכדור הארץ. ויש שהוא פי 70 מכדור הארץ. אז כל אחד יש לו גודל אחר. אנחנו רואים את הכוכבים רחוק, נראים לנו אותו דבר. אבל כשאתה מתקרב לכוכבים, או רואה כל אחד, זה מרחק אחר, גודל אחר. כך זה בני האדם. אתה רואה אנשים, אתה רואה אותם באותה מידה, אבל אומר משה רבנו, זה לא ככה. ככוכבי השמיים, מה זה כוכבי השמיים? לרוב. מה זה לרוב? שכל אחד יש לו מידה אחרת. עוד הגמרא אומרת שאמרו לו ישראל עד כאן, אמר להם עד כאן משלי, מכאן ואילך משל הקדוש ברוך הוא. מה אמר להם? השם אלוהיכם ירבה אתכם, השם אלוהיכם ירבה אתכם יוסף עליכם ככם 1,000 פעמים. מה שאתם ייתן לכם פי 1,000. למה משה רבנו הגיע עד מדרגת 1,000? למה מדרגת 1,000? למה לא 100 או מיליון? אלא הסוד של משה רבנו זה האלף הקטנה של ויקרא אל משה. והחומש ויקרא איך מתחיל?
ויקרא א' זה עירה בספר תורה. למה א' זה עירה? משה רבנו היה ענב. אמר, מי אני שאני אכתוב בספר תורה שהקדוש ברוך הוא קרא לי? אז כתב א' קטנה, שכאילו זה במקרה, ויקר אל משה. במקרה הקדוש ברוך הוא קרא למשה. שאני הייתי שם, אז הוא קרא לי ככה היה ענב. אמר, הקדוש ברוך הוא, אתה ענב, אתה תהיה פי אלף. מה זה פי אלף? הנשמה שיש לנו בשבת היא פי אלף משל החול. ואז האדם זוכה לאורות עצומים. איפה הנשמות שלנו של שבת, איפה הן נמצאות כל השבוע? אצל משה רבנו. משה רבנו נותן לנו אותם בקבלת שבת. לכן לפי רבנו הארי, הסדר קבלת שבת היום שלנו הוא משובש. מי שסידר קבלת שבת זה רבנו הארי. הוא תיקן לומר את המזמורים. מזמור לדוד עבור השם בני אלים, אחר כך אומרים לך דודי, זה שתיקן אותו רבי שלמה אל קבץ, היה נחשב רבו של רבנו הארי, הוא רבו של הרמק, ורבו של מרן בקבלה, והוא סיכן, הרבו יקלה שבת מלכתה, מקבלים נפש יתרה, מיד צריך לומר, מזמור שיר ליום השבת, עכשיו יש בתי כנסת, לא יודע איזה מנהג עשו, עושים הפסקה במה מדליקים, מה עושה פה מה מדליקים באמצע? אז הם במה מדליקים קודם. מה עכשיו אסור כבר להדליק, אסור זה. הרי למה אומר במה מדליקים? שאם יש לו איזה שמן או פתילה שלא מתאימה, יקרא וידע להחליף אותה. עכשיו איזה במה מדליקים. עכשיו הוא אומר במה מדליקים, ואחר חוז עומד ואומר מזמור שיר ליום השבת. זה לא ככה. לפי רבנו הארי, מיד אומר מזמור שיר ליום השבת. מה הטעם? ואסור להפסיק ביניהם. הוא אומר כך. אומר רבנו הארי, אתה מקבל כעת נשמה יתרה, אתה יודע מי נתן לך אותה? בא משה רבנו לבית הכנסת, ונתן לך אותה, תגיד לו תודה. ומזמור שיר ביום השבת, ראשי תיבות למשה. למד ביום. מם, מזמור. שין, שיר. אחר כך, השבת. אז מזמור שיר ביום השבת, ראשי תיבות למשה. וכן, בואי קלה, בואי קלה, בואי קלה, שבת מכיתה. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות אדוני זמר שמך עליון. אז משה רבנו נותן לו, לכן בשחרית המחזיקים לו טובה ואומרים, ישמח משה במתנת חלקו, כי עבד נאמן קראת לו, כי לתפארת בראשו נתת. מה פירוש? הוא קיבל את כל הנשמות יתרות שלנו של שבת. למה? אם לא היינו עושים עגל, שוב פעם חזרנו למעשה העגל, מעשה העגל היה ב-17 בתמוז. אז שוב בגלל מעשה העגל והתנצלו בין הישראל את עדיין מהחורב, הפסידו. ומי לקח את כל האורות שלנו? משה רבנו, שנאמר, ומשה ייקח את האוהל. מה זה אוהל? אוהל זה אור, בהילו נרוע לראשי. משה רבנו לקח את כל האורות של ישראל, אבל הוא נאמן, הוא לא רוצה להשתמש בזה. מתי שאנחנו ראויים, היה ערב שבת, הכנו את עצמנו כמו שצריך לכבוד שבת, ומשה רבנו מחזיר לנו אותם. הוא אומר, כעבד נאמן קראת לו. לכן נותן לנו חזרה את זה. אז אומר, משה, אני פי אלף. אז אני יכול לברך אתכם פי אלף, כי זה שאני נותן לכם. אז השם אלוהיכם ירבה אתכם. ונכם היום ככובי השעורים לרוב. אז אומר, לאבותיכם יוסיף עליכם ככם אלף פעמים. ויברך אתכם כאשר דיבר לכם. מה זה כאשר? אמרו לו, משה, זה הכוח, רוצים עוד. אמר להם, מכאן לאלך נשאל הקדוש ברוך הוא, הוא ייתן לכם עוד. עוד, מה זה ככם אלף פעמים? שם לכם, לא אבו לכם, יוסף עליכם אלף פעמים. מה זה עליכם ככם? מה זה ככם? אלא, יש דבר מעניין. הרמב״ם נשאל שאלה. אסור למחוק שם השם. מי שמוחק שם השם, ברמינן, כתוב על הדברים נוראים, ועבר לב מהתורה. לכן אסור להדפיס, יש אלה, שמדפיסים כל מיני פסוקים באשר יצר עם שם השם, כתוב שם הוויה י' כ' ו' כ', או אלוקנו, שבעה שמות שאינם נמחקים, כל המוחק, כך כותב הרמב״ם, כל המוחק שם אחד, או אות אחת משבע שמות שאינם נמחקים, הרי זה לוקה, ועובר לה מן התורה, לא תעשון, כן, לשם אלוהיכם. לכן צריך זהירות גדולה. כן, תראו, המשנה ברורה בסעיף א' כבר כתב, הביא את התבואות שור, שצעק תשתפק נאבני קודש בראש כל חוצות, שיש אנשים שמתפיסים שיביתי השם מנגדי תמיד, י' כ' ו' כ', וזה נופל, זה נופל לארץ, נקרע,
נאבד, מתרטב, נמחק, וזה בושה וחרפה. מי אשם? זה שהדפיס, הוא חושב שהוא עשה מצווה, מדפיס פסוקים, מדפיס וכדומה. וכן זה הדרך, לפעמים הזמנות לחתונה, הזמנות לבר מצווה, כותבים שם פסוקים, אסור לכתוב פסוקים. זה הולך אחר כך לביזיון, נזרק. אז הרבה פעמים אתה מקבל הזמנות, וכתוב שם בשולי ההזמנה, מייר זה טעון גניזה. תודה רבה. למה אתה תכתוב ולמה תעשה גניזה? מה אתה מייצר בית כברות? מה אתה, אני לא מבין. אותו דבר, אתה רואה עיתונים, שולחים לך הביתה עיתונים בחינם, בפנים ושם איזה דפים, דפים אלו ואלו, מדף מספר 18 עד דף מספר 39, טעון גניזה. מי שומע לך, על מי אתה עושה? אתה עושה צחוק? אל תדפיס ואל תעשה, תגיד לי, טעון גניזה. למה אתה מבזה שבות הקודש? למה אתה מבזה דברי קדושה? לכן גם צריך להיזהר, לפעמים בן אדם לוקח מהבית הכנסת, מוצא כמה עלונים שמצאו חן בעינם, לפעמים הצבע ככה קרץ לו, אז הוא לוקח את זה וביא את זה הביתה, ואת זה הביתה קרה בזה, השליך את זה על השולחן, תשפח על זה יין, מטבוחה, אחר כך שמן דגים, שמן פקורות, עתרן ונפט, ואחרי זה לוקחים, זורקים את זה להשפעה, בושה וחרפה. כמה פסוקים, כמה שמות הקודש, צריך זהירות. אחרי האדם יתבונן מראש, שלא יביא דבר לידי ביזיון. אומר הרמב״ם, עכשיו אסור למחוק שם השם. עכשיו מה עושים? יש אותיות הנתפלות לשם. כמו, הלשם תגמלו זאת. הלשם, הלמד, יש לפני שם השם. מה דינם של אלה? ההה הזאת שלפני שם השם. האם נמחק או לא נמחק? אומר הרמב״ם, אותיות שנתפלות לשם מלפניו, נמחקות. אין בעיה. כמו, מהשם יצא הדבר. מם של מהשם, את המם הזה אין לקדושה. אבל אומר הרמב״ם אותיות שאחרי השם, כמו אומר הרמב״ם, חם של אלוהיכם ונו של אלוהינו, זה לא נמחק. למשל כתוב שמה ישראל השם אלוקנו. מה זה אלוקנו? מו זה לשון רבים, אבל אלוקה זה קודש. אז מה עם הנו? גם הנו קדוש. ומי שמחק נון וב של אלוקנו, במינן זה אותו, עשה אותו עבירה. וכן, בסוף שמה ישראל, השם אלוהיכם, אמת. חם של אלוהיכם, אסור להימחק. למה? שמה מה אומר הרמב״ם? אומר הרמב״ם, אלה האותיות באו לפני, אלה הם קדושה. למה? הם מתגאות על שם השם, על השם, אלה הם קדושה. אבל האותיות שנתפלות לשם מאחריו, או בא אחרי שם השם, אני אחרי שם השם, זה יש להם קדושה, לא נמחקות. אומר משה רבנו לישראל, אני רואה שאתם ענבים, ענבתנים אתם. חם. אתם כף מם, כף מם של אלוהיכם. אתם נתפלים לשם מאחריו, אתם לא נמחקים כמו ששם השם לא נמחק. חם עליהם, השם אלוהיכם, יוסף עליכם, ככם, כמו חם של שם אלוהיכם. שלא נמחק אותו דבר. יש היה פעם בא אחד אצל רבי יונתן אייבשיץ. הלו הרב, אני שאלתי שאלה, אף אחד לא עונה לי. מה אומר לו? למה ראש השנה שחל בשבת אומר אנחנו לא תוקעים בשופר? מה זה לא תוקעים בשופר? שופר זה מהתורה. שטן מתבלבל על ידי השופר, איזה עניינים גדולים. שמעתי פעם בדרשה מהרב, איזה דברים גדולים נעשים על ידי תקיעת שופר. ואתה אומר לי ששופר ביום שבת ראש השנה לא תוקעים, מה זה? הנה יום כיפור מגיע, אם יום כיפור חל בשבת, אנחנו צמים, מבטלים סעודות שבת והכל, יש אומרים זה דאורייתא, סעודות שבת, עונג שבת מדאורייתא, מחלוקת גדולה בין הפוסקים, אם עונג שבת מדאורייתא או מדרבנן. יש הרבה פוסקים שטוענים שזה מדאורייתא. אז אם כן, הנה אנחנו ביום כיפור, אנחנו צמים ומבטלים עונג שבת. אז כאילו ראה רבי יונתן אייבשיץ שזה האיש הזה, לא צריך להסביר לו סברה, תסביר לו גמרא, רמב״ם, לא מבין. צריך להסביר לו לפי השכל שלו. אמר לו, בוא נשב לידי רגע, אני אסביר לך. בינתיים כולם ישמעו. אמר לו, תראה, השבת היא מקבלת אורחים. יום קדוש מאוד, אוהבת אורחים. לא, למשל. אומר, תראה, לפעמים יוצא ראש חודש בשבת, כמו שהיה לנו שבוע שעבר. בא ראש חודש בשבת, שבת אומרת על העני.
אני לכבוד ראש חודש מבטרת על ההפטרה. כך הפטרה, כה אמר השם, השמיים כסאי. שבת שעברה אמנם לא ויתרה, אמרנו שמעו, אבל מוסף, במקום תיקנת שבת, אתה יצרת. נתן לו את המוסף. אומר, נו, איך השבת? אומר, יופי, מצוין. אומר, לפעמים, אבל השבת לפעמים באה יותר מראש חודש, מי זה? זה חול המועד. חול המועד אסור לעשות מלאכה, חוץ מלאכת דבר העבד. ראש חודש אנחנו עושים מלאכה. מגיע חול המועד, הוא יותר קדוש, אז השבת מתחשבת בו, אומרת, לכבודך, גם קריאת התורה אני מבטרת. אז אין פרסות של הסדר. קוראים, ויאמר משה, העל, אתה אומר אליי, ראה אתה אומר אליי, העל את העם הזה. אז גם את הקריאת התורה היא ויתרה לו. יפה. נו, מה אתה אומר? עכשיו מה יש יותר אחרי חול המועד? אומר, יום טוב. הוא מגיע חג בשבת, חל חג בשבת. שבת אומרת, ברוך הבא, אני מבטרת גם על התפילות. אז אין אתה קידשת. אין זה ישמח משה. אין תיקנת שבת. אין אתה אחד. אלא אומרים, הכל אתה בחרתנו. אומרת השבת, כך גם את ההפטרה, גם את קריאת התורה, וגם את התפילה. אומר, אחרי זה יש יותר, מה בא אחרי יום טוב? בא יום כיפור. יום כיפור זה יום קדוש ונורא. שבת נותנת לו את ההפטרה, נותנת לו את קריאת התורה, נותנת לו את התפילות, וגם את הסעודות. ואני מבטרת על הסעודות. יאללה, לכבוד יום כיפור, הכל נעשה כיפור. אבל מגיע ראש השנה, אומר שבת, מה זה ראש השנה? הוא אומר, תוקעים בשופר, אתה רוצה לתקוע בשופר? הוא אומר, כן, כן, קרע בשופר. הוא אומר, לא, מה זה שופר? עושה טו, טו, צועק, צעקות, אני לא אוהב את מי שעושה רעש. מי שעושה רעש אצלי לא עושה רעש, לך, תבוא מחר. אז לכן לא תוקעים, אמרו, עכשיו הבנתי, זה צריך משלים מסוג כזה. אז עכשיו אומר, אם כן, אדם כל דבר שעושה בצניעות, זה חשוב. ואמר, השם אלוהי אבותיכם, יוסף עליכם ככם, 1,000 פעמים. כך אמר, יש עוד דבר אחד, היום הזה תאחל תת פחדך תחת כל השמיים, אשר ישמעון שמעך ויראו וחלו ורגזו מפניך. מה זה תן פחדך, אחל תת פחדך תחת כל השמיים, שאלה הגמרא, מלמד שמשה רבנו העמיד את השמש, שהוא בא להגיד, האזינו השמיים והדברה, העמיד את השמש. אז למה זה לא נכתב בתורה בפירוש? שכתוב בתורה, שמשה רבנו העמיד את השמש. תראה יהושע בן נון, כשאמר שמש בגבעון דום, אז כתוב בפסוק, שמש בגבעון דום. למה משה רבנו לא? אומר, המארסה זה בכלל לא נחשב אצל משה רבנו דבר חשוב. למה? פני משה כפני חמה. הוא בעצמו השמש, אז מה החוכמה שהעמיד את השמש? זה ברור שהוא מעמיד את השמש. ואמר, חל תל פחדך. אחר כך אמר, יש לנו העבים היוצאים מעזה, אלה עזה, כדאי לדעת. מי אלה העזתים האלה? והוא אומר, כפתורים היוצאים מכפתור. הגמרא במסכת חולין אומרת, מי אלה העבים שהיו בעזה? תראו איזה יצורים היו שם פעם, בזמן משה רבנו. אומר, מה זה עבים? מי שהיה רואה את היצורים שיוצאים מעזה, האנשים שהיו שם בר מינן, החזה תועבית. עבית זה בר מינן קבל עיקום של הגוף שלו, כמו אירוע מוחי, מתחיל להתעוות. מרוב הפחד, אנשים כאלה כמו שדים. אז זה העבים יוצאים מעזה. רק הכפתורים היוצאים מכפתור, היו ערים פה, הכל בארץ ישראל, הכל היו ערים משונות, התושבים של המשונים. כפתורים, אומר כשמם כן הם, קטנים כמו כפתורים. אבל עוקצים, וואו וואו וואו, כמו עוג מלך הבשן. כאלה קטנים, והשם יצילנו, היו עוקצנים. אז הוא אומר, כבר שמה אומרת, אלה, מי שהיה נושא מבנותיהם, ככה היה. אמר יש לקיס, גבוה לא יישא גבוהית. זאת אומרת, אם יש לך בן גבוה מאוד, נגיד 2 מטר, גם כמה. אל תיקח לו קלה גבוהה. למה? אומרת הגמרא, ייוולד מהם תורן. זה יהיה תורן של אונייה. זה גמרא, מסכת חולין. אחר כך, ננס, יש לו בן ננס, לא יישא ננסית. למה? ייוולד מהם אצבעוני. זה קטנצ'יק. אלא תמיד תעשה שיהיה השוואה. זה ישלים את זה, זה תעשה מזוג גומלות. תמיד אנחנו עושים בעד, אנחנו בעד מזוג. אז הוא אומר לכם, כפתורים, היוצאים מכפתור. ואז זה אומר אותו הדבר,
היה איזה, אומר זה לכן עשה, מה שכתוב בגמרא, נתן עיניו בו ועשהו גל של עצמות, מה פירוש? אומר זה, עבדים עד עזה, היה שולח אותם עד עזה, כמו הכפתורים, אז הוא היה מסתכל עליו, ישמידום ויצאו תחתם, זה כפתורים או יצאים מכפתור, ישמידום ויצאו תחתם, מי זה ישמידום? זה תלמידי חכמים, מבי זהיר מגחלתן, שתלמידי חכמים, שנשיכתן נשיכת הקרב, נשיכתן נשיכת שועל, והקיצתן הקיצת הקרב. עכשיו עוד אומר, מה זה יוסף עליכם, ככם אלף פעמים? יוסף עליכם, הברכה הכי גדולה, ככותב רבנו ארי לאדם, שלא יצטרך לבוא בגלגול. תראה, הגאון חידה, הוא חיבר תפילה, שאומרים אותה ביום כיפור במנחה. ביום כיפור במנחה, שם תיקן רבנו החידה לומר פרשת העקדה. ואחרי זה יש תפילה ארוכה. שם באותה תפילה, אין אנחנו יודעים, זוהי ביאה, זוהי שיבה, שם הוא מתפלל, אומר כל אחד מאיתן מגולגל, ומי יודע אם יש לו עוד גלגולים, עוד זה, התפלל שלא יבוא עוד בגלגול, למה לא רוצים לבוא עוד בגלגול? אומר, מי ברך אותנו את הברכה הזאת? משה רבנו. שרבנו אומר, יוסף עליכם ככם אלף פעמים. מה זה אלף פעמים? שלא תצטרכו לבוא בגלגול. הפעם הזאת זה במקום אלף גלגולים. פעמים בן אדם עושה איזה דבר, מזוהר אומר, גם צריך לסמוח, לפעמים עבר דירה, או עבר החליף מקום עבודה. לא, עד שהוא לא מוצא את עצמו, עד שמוצא את החפצים שלו, עד שיושב, עד שה... כל הזמן על המזוודות. הוא אומר, תשמח, תודה לשם. נגזר על האדם לפעמים למות, ולבוא פעם נוספת בגלגול. עכשיו גזרו עליו השמיים, החליפו לו את הגלגול בדבר כזה, בהחלפת מקום עבודה. לכן אמר, אוסיף עליכם ככם אלף פעמים, במקום אלף פעמים. וברך אתכם, שכל ניצוצי הקדושה של האדם, הכל יאסוף אותם. אנחנו נתפלל לשם יתברך שיהפוך לנו את יום תשעה באב ליום ששון ושמחה.